why do Jews go to Haram al-Sharif? Do you know what that is, Haram Yes, al-Sharif? I know what Haram al-Sharif Okay, is. so why do Jews go there? Har-Bayit. So, Har-Bayit or Haram al-Sharif or the Temple Mount is the place where historically, exactly whether there were two temples or exactly the specifics of it is unclear, but certainly there have been major Jewish shrines there. Like there has been the temple, which was pretty much the center of the Jewish faith, where everybody would, that was the center of everything that was pretty much important to Judaism, religiously. So we go there because we want to Go there to pray. to pray and to just feel the history there. And why not just go to the Wailing Wall? Because the actual temple itself was on Haram al-Sharif or Har-Bayit, and that's just the wall. It's not the actual important, like a lot of we place importance on it now that it is all we have left of it. But the real important part was actually on Har-Bayit, on the Temple Mount. Do you think Jews should be allowed to pray there? Yeah, certainly. I think we should figure out a situation where everyone's happy, and I feel like why should certain people be able to pray there and certain people not? So Muslims still should be able to pray there. Yeah. Okay. No, I have no problem with that at all. השאלה זה, למה ליהודים זה חשוב לעלות להר הבית? למה זה חשוב לאזור הר הבית? כן. כי זה? במקור זה שלנו. במקור זה שלנו. זה שלנו. אוקיי. אפילו שזה מעצבן את המוסלמים שאומרים שזה לא שלנו. למה צריך לדאיג אותי אם זה מעצבן אותם? מה הבעיה שזה מעצבן אותם? אין לי שום בעיה עם זה. שזה מעצבן אותם? אין לי שום בעיה. הם לא עושים מה שמעצבן אותנו? הם עושים גם מה שמעצבן אותנו. אבל זה לא קשור למעצבן, זה המקום שלנו. נגיד שזה המקום שלנו, מותר להם להתפלל שם. מותר להם להתפלל, כמו שלנו מותר להתפלל. אוקיי. אני לא אפריע להם שהם לא יפריעו. בדיוק הם חיים פה בארץ שלנו, בארץ הקודש, והם חיים בארץ ישראל, זו הארץ שלנו, ואין שום בעיה שהם יחיו פה ויחיו איתנו בשלום. הבעיה היא שהם לא רוצים שלום, הם רוצים רק מלחמה. תסתכל איך שהם הולכים פה ברחובות, הם הולכים חופשי. אני מסוגלת לעבור אצלהם ברחוב, הרי לינץ' ישר עושים עליי. אז איזה שלום הם רוצים? דוגמה, מוסלמי מאפריקה, אני לא צוחק. אוקיי. אז איך את מקבלת אותו? אין לי בעיה, אין לי בעיה. She was just saying something about that, so I was testing her. אין לי בעיה, הוא יכול לחיות אם יש לו אשרה, הוא יכול להישאר פה בארץ, הוא יכול לחיות פה, הוא יכול לחיות בשלום פה, אף אחד לא יעשה לו שום דבר. אצלנו לא אוכלי אדם, אצלנו לא רודפי מלחמה, אצלנו לא הולכים עם סכינים, אצלנו חיים. אנחנו רוצים לחיות, וגם הם רוצים, אלה שרוצים לחיות יכולים לחיות פה, אבל אלה שרוצים להרוג בנו, שימצאו את המקום שלהם בים. מאיפה אתם? יאללה, חג שמח. אנחנו קרוב להר הבית. אז השאלה באה מחו"ל ומישהו מוסלמי. למה יהודים הולכים להרם אל-שריף? לאן הולכים? להרם אל-שריף, הר הבית שלנו. אוקיי. מה שאנחנו קוראים הר הבית. לא יודע, אולי מטעמים אידיאולוגיים, אני לא יודע מאיזה טעמים, אבל אני לפי ההלכה לא עולה להר הבית, כי ההלכה אומרת לא לעלות. אוקיי, אז למה אלה שכן עולים, למה להם מותר? אין לי מושג, אמרת את זה. אתה איש דתי, לא רואים את הכיפה, אבל אתה בן אדם כן, אוקיי. ואם נגיד שיש לך חבר שעולה, אתה מנסה למנוע, כאילו לעצור אותו? לא, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. ממש כל אחד הבחירה שלו. למה היהודים הולכים, איך שהם קוראים לזה, הרם אל-שריף, הר הבית? כי זה שייך לנו, בגלל זה יש לזה איזושהי קרבה יהודית להר הבית, אז בגלל זה הם הולכים לשם, למרות שלא יכולים להגיע לשם, אבל זה מקום שלנו, קרוב לקודש הקודשים, זו הסיבה. למה היהודים הולכים לאיך שקוראים לזה הרם אל-שריף?
למה הם הולכים להר הבית. הר הבית זה בעצם המקום מקודש ליהודים. כרגע, ההלכה על דעת כל הפוסקים, אסור לעלות להר הבית, זה איסור חמור. בגלל שאנחנו לא יודעים איפה היה בית המקדש, אסור לעלות להר הבית. מי שעולה להר הבית, זה לא לדעת, לא, הדעת אז למה הם עושים את זה? לא נוחה. אם אסור. הם עושים את זה מטעמי אידיאולוגיה כנראה, מטעמים שהם יותר עניין של ציונים. מבחינת ההלכה למעשה, אסור באיסור חמור לעלות להר הבית. אז אתה מתנגד. אני ודאי. שאלה לאנשים דתיים. רגע, למה יהודים חייבים ללכת להרם אל שריף להתפלל? אני לא יודע איפה זה, מה זה? הרם אל שריף? הר הבית. מה זה בכמה? הר הבית. לא יודע מה אכפת לי, שילכו, מה אכפת לי. אתה לא אכפת לך על... לא אכפת לי מכלום, תן לי את הפינה. גדי, שלך? שאל אותו, הוא יודע. אוקיי, נו. למה יהודים הולכים להר הבית? הכל כשר שם, תוכל אחי, זה כשר. הכל כשר. אני גם שמעתי ממך קודם, הכל כלול. נו, על הר הבית. זה שלנו. לא קשור. למה היהודים הולכים לשם? אז היה גבול. להתפלל, מה? זה הרב גבול. הר הבית בידינו. עם הספר תורה, אתה זוכר? שלנו, הכל שלנו. הולכים להתפלל. זה בסדר שיהודים הולכים לשם להתפלל? ברור. למה לא? זה הבית שלנו. תגיד לו מתי הראו את זה בטלוויזיה. אתה בתור מוסלמי, זה בסדר מבחינתך? כל אחד באמונתו. אוקיי. למה יהודים הולכים להרם אל שריף? הרם אל שריף. מה זה? בית הר הבית. זה בערבית. הר הבית? מי ששאל הוא ערבי. לא יודע. למה יהודים הולכים להתפלל שם? זו השאלה. כותל המערבי. לא, אבל גם הם הולכים על זה, כאילו, להר הבית. אתה לא יודע, אין לך דעה? אכפת לך? לא. לא מפריע לי גם. למה יהודים רוצים לעלות להתפלל בהר הבית? מה זה למה? זה היסטוריה, זה כל מה שהיה שייך לעם היהודי. לא ככה? אז כאילו מה היה שם? שם היה את בית המקדש. ומותר ליהודי לעלות לשם להתפלל? אתה מתכוון להר הבית עצמו? כן. לפי... אם אתה יודע. אני יודע. לפי ההלכה אסור לעלות, כי אנחנו טמאים. להר הבית היה צריך לעלות את האור אחרי שאתה טובל, אחרי שאתה... זה, אנא ערף. עכשיו כולנו טמאים בתמורת מתים. מעט מתים. אז למה יש יהודים שכן עולים לשם? למה? הם כנראה לא סוברים את ההלכה הזאת. אוקיי. מותר להם? כאילו ביהדות מותר? להם יש תגיד. מסורה שעד מאיפה מתחיל הר הבית. נכון, אז הם לא דוחים... עד שאין, יש להם את המסורה מתי מתחיל את הר הבית. אוקיי, אז מותר להם לדרוך, אבל לא על המקום הקדוש. לא עד הסוף. הקדוש, איפה שהיה אהרון. כן. כן, פחות מחמירים לא להיכנס בכלל. מדבר, אני... Speak in English. Speak in English, I'm not familiar. גם לא, באנגליש בגלל שאני גר פה לפני 4 שנים, אני לא מדבר נורמלי אנגליש וגם לא נורמלי עברית. Wait, where are you from, New York? New York, Muncie. Okay, yeah, I'm from Canada. So wait, why is it important for people to go to Har HaBayit? Why? Oh, sorry. Because the place from the Har HaBayit is a place that we have Kibble. We had from our history that this is the place where the first kid from HaKadosh Baruch Hu went and made their things to beg from Hashem things. And there is the place that it goes up all the things that we are asking from Hashem. What do I mean? Every tefillah when the Jews are davening, they're also standing with their face to that way. In the whole world, they are standing to this. They are standing to this way. Would you yourself go up to Har HaBayit? No, because we don't have exactly the places where it starts, the Har HaBayit. And you can't step on the Holy of Holies. But there is a very big thing to be there. Very, very big thing. Because this is the most
and the biggest place from the whole world that we see that it's more higher than the whole world. The whole world is going. The holiest you place to see- Jews, yeah. Yeah, not only the holiest, you see it on the earth, on the ball of the whole world. You see that Jerusalem is a little bit more higher. Yes, it is a little bit higher. Jerusalem is higher, and the Har Bayis is more higher than that. Look it up. Look it. Stop, stop that you finish. We had such thing that a mabel. You heard that Marble? it was a mabel. After mabel? Noach, he made a taiva. Yeah, he in made a Israel flood. there- Yeah. In Noah Israel, made a flood. there was no No mabel. flood. No flooding. It didn't open all the Oitzis HaShomayim and fell water and hot water I in the whole understand. world. It didn't was like that. Okay. Not in Israel. Why? Because here Why? it was not here that Mishchus is what there was in the whole world. Okay. Until here, had a good job. Guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.